22 בדצמבר 2019, נר ראשון של חנוכה. אני מתכבד לפתוח את הישיבה השבועית של הממשלה בירושלים, בירת ישראל המאוחדת. הממשלה תשמע היום משר האנרגיה דיווח על יישום החלטות הממשלה להתמודדות עם תקופות בצורת במשק המים, ותאשר תיקון להחלטת הממשלה בעניין תוכנית לחיזוק החוסן האזרחי בשדרות וביישובי עוטף רצועת עזה. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה בנימין נתניהו. אדוני, בבקשה. תודה. אני רוצה לאחל לכל עם ישראל חג חנוכה שמח. לחג הזה תמיד הייתה משמעות גדולה בשבילי, כי סבי הרב נתן מיליקובסקי נתניהו הגיע לארץ אחרי שהוא כמעט נהרג, נרצח על ידי חוליגנים אנטישמיים בליטא, הוא היה תלמיד ישיבה, וכשהוא שכב בשלג ובבוץ וחשב שאלה רגעיו האחרונים, הוא נשבע לעצמו ואמר, איזו בושה שצאצאים של המכבים מתפוססים באפר, ואם אחיה אקח את משפחתי ויעלה לארץ ישראל להביא לתקומת ישראל. אז צאצאי המכבים הם איתנו, הם אנחנו. אנחנו חוללנו את המהפכה הגדולה, וכל אחד מבין את המשמעות של כינון עצמאות ישראל ועוצמת ישראל לעתיד ישראל. יש לי רק תלונה קשה, אדוני המזכיר. אני רואה בסופגניות האלה עוד פגיעה גדולה של תקינות פוליטית מייבשת, ולא מעניינת איפה הריבה באמצע. סבי, אריה. איפה? ורואים שזה... הרב אריה. לא יודע, זה נראה... תפתח, תפתח, אריה. זה לא עושה לי את הרושם שסופגניה... וואו. זה לא נראה לי, זה לא נראה לי. לא יודע, זה נראה לי מטוגן, לא מטוגנת, לא מטוגנת. אתה מתכוון בטח לסווינץ', לא? אם סופגניה, הסופגניה. ואיך אומרים, אנחנו לא בעד תקינות פוליטית, זה לא מעניין אותנו. יש פה, מכל הכיוונים יש מה לשפר, אנחנו באים לשפר. אני מבקש, לפני שנדון בנושא הישיבה, אני מבקש לעמוד דום לדקה. לזכרה של גיבורת תקומת ישראל. אנחנו שולחים תנחומים לחברנו צחי על אמו שהייתה סמל ומופת, אש ולהבה. חברי הממשלה, אתמול ראינו ביטוי פומבי נוסף להתחממות היחסים בין ישראל למדינות ערב. שר החוץ של איחוד האמירויות, עבדאללה בן זייד, דיבר על ברית חדשה במזרח התיכון, ברית ישראלית-ערבית. זוהי תוצאה ישירה של המדיניות שלנו, שהופכת את ישראל לכוח עולה באזור ולכוח עולה בעולם. עכשיו, אין באפשרותי לפרט לכם את כל המהלכים שהובלתי יחד עם חבריי במהלך השנים. אני רק יכול לומר שהאמירה הזאת היא תוצאה של הבשלה של מגעים ומאמצים רבים שברגע זה, ואני מדגיש, ברגע זה השתיקה יפה להם. בעוד שאנחנו הולכים קדימה למחוזות חדשים של תקווה ושלום עם שכנינו הערבים, בית הדין הבינלאומי בהאג הולך אחורה, וביום שישי הוא הפך סופית להיות נשק במלחמה הפוליטית נגד מדינת ישראל. בהחלטת התובעת נגד ישראל יש שלושה אבסורדים. האבסורד הראשון, החלטת התובעת מנוגדת לחלוטין לעקרונות היסוד של בית הדין עצמו. בית הדין הבינלאומי הוקם אחרי הזוועות של מלחמת העולם השנייה, בעיקר הזוועות הנוראות שנעשו לעמנו, והוא נועד לטפל בבעיות שיעלו, שמדינות מעלות נגד פשעי מלחמה כגון רצח עם או הגליות המוניות. הוא נועד לעשות זאת במדינות שאין להן מערכות משפט וחוק אמיתיות, וכמו שיש כמובן בעולם המערבי. אז מה הם עשו כאן? הם לקחו תביעה של הפלסטינים, שלכל הדעות אין להן מדינה, ובאו להאשים את הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון שמתנהלת על פי אמות המידה המשפטיות הגבוהות ביותר של הדמוקרטיות המערביות, שלבית הדין אין בכלל סמכות עליהם. זה האבסורד הראשון. האבסורד השני,
החלטת התובעת מנוגדת לאמת ההיסטורית. היא פועלת נגד זכותם של היהודים להתיישב במולדת היהודים. זאת אומרת, להפוך את העובדה שיהודים גרים בארצם לפשע מלחמה, זה אבסורד שקשה באמת לעלות, שיהיה גדול בו. האבסורד השלישי, החלטת התובעת מנוגדת לאמת העכשווית. את מי מביאים כאן? את מי מאשימים? את איראן? את טורקיה? את סוריה? לא. את ישראל, הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. זו צביעות נוראה. אנחנו נמשיך להילחם נגד שלושת האבסורדים הללו. אנחנו נמשיך לנפץ אותם. אנחנו נאבק על זכויותינו ועל האמת ההיסטורית שלנו בכל הכלים העומדים לרשותנו. ואנחנו גם מודים, ואני מודה מעומק ליבנו, למזכיר המדינה מייק פומפאו, האמריקני, מזכיר המדינה האמריקני, שהוא והממשל של הנשיא טראמפ נאבקים בעיוותים הללו ובחוסר הצדק הזה ובשקר הזה מדי יום ביומו. אנחנו נמשיך להיאבק בזה כל הזמן. אני אביא היום לאישור הממשלה החלטה להקצות תקציב נוסף למיגון מבני הציבור בעוטף עזה. התקציב הזה יתווסף למיליארדי שקלים שכבר השקענו בשנים האחרונות בתושבי וביישובי העוטף. אני רוצה שתשימו לב לנתון מדהים שהראה לי אותו רונן פרץ, מנכ"ל המשרד. אתה יכול לחלק את זה לאנשים, זה פשוט מדהים לראות את זה. מה קרה לאוכלוסיית העוטף? מה שקרה מהשנים 2015-2018, שלוש שנים, זה שהאוכלוסייה של העוטף גדלה ב-15%. זה גידול שנתי של 5%. זה גידול עצום. כמעט אין לזה, לדעתי, יותר מכל מקום במדינת ישראל, הוא בארץ ישראל. אם כי בארץ ישראל יש כמה מתחרים. יש כמה מתחרים, ביהודה ושומרון. אנחנו מחויבים גם לביטחון וגם לסגסוג וגם לפריחה של יישובי העוטף, ואנחנו נמשיך לפעול בכל המישורים, ואני מוסיף, שאנחנו מחויבים גם מאוד לעיר שנושקת לעזה, אשקלון, ונעשה הכל כדי להבטיח את הסגסוג והביטחון של תושביה גם כן. הממשלה תדון היום בתוכנית המשך לפיתוח ולהעצמת היישובים הדרוזיים והצ'רקסיים בשנת 2020, לאחר שתוכנית החומש הסתיימה. התוכנית הזאת נושא כבר פירות, רואים את השינויים ביישובים. אני חייב להגיד שהתושבים הדרוזים, האזרחים, אחינו הדרוזים, מברכים על כך, אבל יש עוד פערים שצריך לסגור. ואנחנו נעשה זאת. בני העדה הדרוזית הם, כמו שאנחנו אומרים, בשר מבשרנו, הם יקרים לנו, ואנחנו נפעיל את כל הכלים הממשלתיים העומדים לרשותנו כדי לשלב אותם בצורה שלמה ומלאה גם בהצלחה הגדולה שנקראת מדינת ישראל. אני מקווה שבמהלך הימים הקרובים אנחנו נקבל את האישור המשפטי, מדהים, תמיד יש שאלה שבישור משפטי, כדי שנוכל להביא את ההחלטה הזאת להצבעה ולמימוש. תודה רבה.